את המוזיקה. הכל בסדר? ישי? ישי? זה ענק, יש לנו את זה. גל לא שתה מספיק, אז הבאתי לו כוס נוספת. והבנות שתו יותר מדי. מה, לקשור כמה אלימים כאלה באותו גובה? איך היא מסכנת את עצמה? לטובת היצירה, לטובת העבודה, כל הכבוד, אני מעריך את זה. את מהנדסת בניין או שאת מלפחת בלונים? זה איך התחלת בעצם? יום אחד, קמתי וחלטתי שזה... I toss and turn, I keep stressing my mind, mind. I look for peace, but see I don't attain. What I need for keeps, this silly game we play. Play, bang. מי עשה את זה? את יודעת שאלה? מי שיודע, האם... אני יודעת. אחת מלכי מדברת, שנייה. באלוהים שאני יודעת. כן. כמה כסף אתה משלם על המידע הזה? אחי, זה לא אני. ואני יכולה להגיד. זה לא אני. מי ניפץ פה את הפאקינג שידה? מה אתם מפגרים, יעני? בואו נסביר לכם. הנה! בואו נסביר לכם. מי ניפץ אותה? רגע. תגידו לי, מי ניפץ אותה? מה אני מסביר לך? נו, לסיים את הסיפור. זה צריך לפגוע פה. זה היה פה. אני באתי להוציא אותו. היה פה סדק כבר. מהבעלה, כי אני התקופפתי לו לפגוע בראש. כי מתן... יש לך בחורים בסיפור הזה, אחי, שאני לא מאמין למילה שצאת לך מהפה, אחי. מה עשו? זרק? איך אני? מה אני קשור? אתה גם היית פה? אני לא מאמין. אני שברתי, אתם לא מקשיבים מה אני אומר. לא, אבל מי היה בסיפור קטריה היה? היה סדק, ברגע שאתה עושה זה נשמע. היה סדק. היה סדק, זה לא נשמע. עד אז הכל התקין לא נשמע, היינו סדק, לא דיברנו. בואו נסביר לך איך זה היה. שלוש, ארבע ו... אז מה הבעיה? נו, אז מה הבעיה, אחי? אתה רוצה לעשות משהו, תגיד אתה. אין סין. טוב! מעולה! עכשיו תגיד, גרוע, יא אפס! מה הבאולינג? מי הולך לבאולינג, יא סחי? מה נראה לך? מה אתה, בן אתה? כן! ניק, שאלות! נו, מה אתה סחי? מה אתה אפס? מתן! מה הבאולינג? מי באולינג? מה אתה סחי? מה אתה ילד אפס? מי מציע רעיונות כאלה? נו, באמת. יש לנו. מה קורה חברים, אז ככה. כמו שאתם רואים, השעה היא 3 בלילה, כולנו גמורים מעייפות, וליאל מתה לצלם את הסרטון הזה לאינסטגרם. אחרי 10 טייקים בערך, שהייתי צריך להגיד משפט מאוד מאוד פשוט, מה הבעיה, בואו נלך לפאקינג באולינג. אחרי 10 טייקים לא מוצלחים כאלה, החלטתי לנצל את המומנטום ולמתוח את ליאל שאני פשוט יוצא משליטה. כי היא באמת לחצה עליי. ליאל אמרה לפני כמה שבועות שאי אפשר למתוח אותה. קיצור, אתה אמרת עכשיו שאי אפשר למתוח אותה. עכשיו בסדר. שלא משנה מה אני אעשה, אתה לא תמתחיל. בטוחה. כן. עכשיו אני מודה, זה לא מתוכנן, הכל היה ספונטני באותו רגע, אבל זה פשוט פעל. בואו לפאקינג באולינג. די, שר, אתה לא הולך. בואו לפאקינג באולינג כבר, בקארס. שר. בואי לבאולינג, שלי, קומי. קומי. קום, תלבש, קדימה, הולכי לבאולינג, קום. קום, קדימה. נבושים, נבושים. יאללה, באולינג, יאללה, קדימה, יאל. שר, נו. מה סיכום לבאולינג, חלאס, בואו לבאולינג כבר. די, די. לא, לא, לא. בואו לבאולינג כבר. בוא לפאקינג באולינג! שמעת אותי? בוא לפאקינג באולינג עכשיו! אברהם פקס! אמס! לא, זה טוב. אני בא איתי עם הרובד פושר של הארדמה. יוח, אני פחדתי. בשביל הקטע? כן. אני ממש האמנתי לו. איזה אידיוט. אני ידעתי שעשית אבל. ידעת? שוק ממה שהיה פה עכשיו. ליאל, האמנת? שבת שהאמנתי לך, ולרגע אמרתי אולי הוא כאילו נרתע מכל הסצנות שעשינו? אולי הוא כאילו... אמר, אני הייתי שנייה מלראות לו שירגע. החזרתי לך למתיחה. בחיים לא ראיתי צער ברמה כזאת. אני כזה, אולי הגזמתי שלחצתי עליו? אולי הגזמתי? כאילו, כולם נסרטו עליך, ואני כזה פה על הפוף, אני כזה... אני לא מספיק אסרטיבי כדי לקום, אני עם הסיטואציה הזאת עכשיו, אני מחוק מדי.
בואו נקווה שהוא משחק. זה עולם חברים, אני סיימתי את הוולוג שלי, אני מקווה שנהנתם ואני מקווה שחויכתם. אז חגגנו את הוולוג 201 וזאת הזדמנות מצוינת להגיד לכם תודה. אני מאוד אוהב את היצירה, אבל בלי קשר זה כיף וזה מתמרץ לדעת שיש עוד אנשים שאוהבים את מה שאתה עושה. שאלה אותנה כללינוי, חברה מאוד טובה שלי שעשתה פה את הסידור בלונים שהספקנו כבר להרוס במסיבה. סוף סוף פתחה את העסק שלה ואני רוצה לפרגן, השאלה המון בהצלחה ואני צירפתי לינק למטה בדיסקריפשן לעמוד האינסטגרם שלה. כל מי שרוצה בלונים, למטה. ואנחנו ניפגש בוולוג הבא חברים, לאהבתכם.